שלום, אנחנו חוזרים אה, לסיפורים של אברהם, אנחנו ממשיכים על ה... אה, הפרקים שעומדים עכשיו לפנינו הם הפרקים ט״ו וט״ז, גם שני, אה, שני פרקים לקראת בחינת הבגרות בתנ״ך, לפי התוכנית החדשה, לי קוראים אביבי ציינר, ואנחנו ממשיכים. במה אנחנו נעסוק בפרק ט״ו? הפרק מפורסם בזכות השם שלו, ברית בין הבתרים. אני רק אגיד שהמילה בתרים, שהיא מילה לא, שלא כל כך משתמשים בה, המילה בתרים, אלה הן חתיכות, אוקיי? אנחנו מדברים על חתיכות של חיות, ותוך כדי איזשהו טקס שמתרחש בפרק הזה, שאנחנו נדבר עליו, גם יש איזושהי ברית, יש איזה הסכם בין אלוהים לאברהם. על מהי הברית הזאת, מהו הטקס הזה, מה הכוח של הבטחות, אוקיי? אנחנו מדברים על הבטחות מהסיפור הראשון שאנחנו מכירים את אברהם מפרק י"ב עד עכשיו, אנחנו ממשיכים, אלוהים ממשיך, ממשיך להבטיח לאברהם גם הבטחות לזרע רב, שקשה יהיה לספור אותו, גם הארץ המובטחת. אה, ואולי יש דברים נוספים בתוך, אה, אה, בתוך, המ, אה, בתוך המילים האלה, אנחנו נדבר על כוחה של הבטחה. אז פרק ט״ו מתחיל במשפט אחר הדברים האלה. אנחנו מדברים אחרי המסע של אברהם, לך לך, אחרי שהוא הגיע לארץ, אחרי שהוא נאלץ לעזוב את הארץ והסיפור שלו עם שרי במצרים, אחרי שהם חזרו לארץ והפרידה מילות בין אחיו. אז אחר הדברים האלה, היה דבר אדוני אל אברהם במחזה לאמור. מחזה, רוב הפירושים, אנחנו מדברים על איזשהו חלום, איזשהו חיזיון, איזשהו דבר. גדול ומשמעותי שקרה בנפשו של אברהם, ברוחו של אברהם, בחלומו של אברהם, בתתמודה של אברהם. כל אחד יגיד, אה, אה, יתחבר לאן שהוא רוצה, אבל אה, אה, יש לנו כאן דבר אדוני, עוד פעם דבר אדוני, עוד פעם אלוהים מדבר עם אברהם. אל תירא אברהם, אומר לו, אל תפחד. זאת אומרת יוצא, שאלוהים יוצא מתוך נקודת הנחה שאברהם חושש ממשהו. ודיברנו על זה קצת במפגש הקודם. שאברהם באמת מבטיחים לו כל הזמן, מבטיחים לו ומבטיחים לו כל מיני הבטחות גדולות ונצורות, אבל עדיין אין לו ילד, אין לו את הדבר אולי היקר ביותר שאדם רוצה לעצמו אולי, אה, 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 אין לו, אין לו ילד. לא ולשרי אין ילד. אז אלוהים אומר לו, הוא מתחיל ואומר לו, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך סחרחר הרבה מאוד. אני... אני אני מגן על, ה, על הגמול שלך, על השכר שלך. אני לא, במילים אחרות אגיד, אני לא שכחתי אותך. אני עוד שומר, אני עוד, אני, אני, כנראה יש פה איזו תוכנית שהיא יותר גדולה ממה שאנחנו יכולים לחשוב, אבל אני מגן לך שכרך הרבה מאוד. ויאמר אברהם, והנה כאן, פותח את פי ואומר, אדוני, מה, אדוני אלוהים, מה תתן לי? ואנוכי הולך ערירי. יש פה, יש פה, הוא אפילו לא אומר, עדיין אין לי ילד, עדיין אין לי משפחה, עדיין לא ילדנו ילדים, שרי ואנוכי. הוא לא אומר את זה, הוא אומר, אני הולך ערירי. אברהם אומר, אני, אני מרגיש בודד, אני מרגיש לבד, עם כל ההבטחות הגדולות האלה, וכל הרכוש שיש לי, וכל הכסף שיש לי, וכל העדרים הגדולים, וה, ו, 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 ואולי חמולה גדולה, עם הרבה מאוד עבדים ושפחות, אבל אני לבד. אני מרגיש ערירית, זאת ממש קריאה קשה, אני שומעת את, את, את הזעקה הזאת. והוא אומר, כל מה שיש לי בין משק ביתי הוא דמשק אליעזר. יש לי, יש לי איש אה, אה, עבד כנראה אה, חשוב אה, וגדול ו, ומשמעותי ב, ב, בחיים שלי, אבל הוא עדיין העבד שלי, הוא, מש, הוא מנהל את משק הבית שלי, קוראים לו דמשק אליעזר. זה מה שיש לי. מלבד זאת אני מרגיש לבד. ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. הוא אומר, תקשיב, יש, יש פה בעיה. למי אתה מבטיח את כל, הדבר, את כל ההבטחות האלה? בסופו של דבר, אני אאלץ להוריש את כל מה שיש לי לאיש, לאיש ששומר לי על משק הבית. בן ביתי, הוא יהיה היורש שלי, לא הילד שעליו, שאותו אתה מבטיח לי כבר תקופה די ארוכה. ואלוהים אומר לו, לא ירשך זה, כלומר לא דמשק אליעזר, כי אם אשר יצא ממעיך, הוא ירשך. הילד הזה יהיה שלך, הוא יהיה מהזרע שלך, הוא יהיה היורש שלך. עכשיו אברהם לא סתם ממציא את ההמצאה הזאת על, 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 על דמשק אליעזר שיהיה היורש שלו. אנחנו מכירים תעודות שנחשפו בחפירות ארכיאולוגיות בעיר שקוראים לה נוזי. העיר הזאת... בעיר הזאת נמצאו הרבה חרסים כאלה, כמו שאתם רואים. חרסים עליהם כתובים בכתב עתיק, אוקיי? לנו יהיה קשה לקרוא אותו, אבל יש אנשים שמומחים לקרוא את הכתב הזה. שכתובים, כתוב... נמצאו כל מיני תעודות עם כל מיני מנהגים. אנחנו לומדים, אנחנו קוראים את התעודות האלה, ואנחנו לומדים על כל מיני מנהגים וחוקים שהיו נהוגים באז... בתקופה שאולי... שאולי אברהם אבינו היה. ובאמת, בתעודה הזאת כתוב, מסופר על מנהג מקובל. שאדם שהוא ערירי, כלומר לבד, כמו שאברהם מעיד על עצמו, הוא מוריש את כל הנכסים שלו לעבד הראשי שלו, שהוא מאמץ אותו, הוא הופך את העבד הזה לבן שלו. זה בדיוק מה שאברהם אומר לאלוהים. אין לי, אין לי ילדים משלי, אין לי ילדים ממעיי, אז אני אאלץ להוריש את זה לעבד שלי. יכול מאוד להיות שאברהם מסתמך על מנהגים מקובלים אז, שהיו באמת באזור הזה המוכר, המוכר לאברהם כל כך. העבד הזה צריך לדאוג לאב המאמץ עד מותו, ולאחר מכן יקיים את חובותיו הפולחניות כלפי נשמתו. זאת אומרת, צריך, ברגע ש, שמאמצים את העבד, העבד דואג לבעל הבית עד מותו, וגם כל מה שקשור למנהגים שאחרי מותו. ואחר כך יורש את רכושו. זה כנראה היה מנהג מקובל. אלוהים לא סתם אומר לו, אתה אל תדאג. הוא מוציא אותו החוצה וממחיש לו את הדברים. זאת אומרת, הרבה פעמים שאומרים לנו, אל תדאג, אל תדאג, יהיה בסדר, יהיה בסדר, זה לא מספיק, יהיה בסדר. ויוצא אותו החוצה ויאמר, הבט נא השמיים, הוא ממש, הוא, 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 הוא ממשיך עם אברהם את, ה, את, ה, את המסע הזה, את הדרך הזאת. הוא מוציא אותו החוצה מהבית ואומר לו, תסתכל, תסתכל על השמיים. לא תוכל לספור את הכוכבים, כן? אתה, אתה, ככה יזרעך. והאמין באדוניי, ויחשבה לו צדקה. זאת אומרת, אברהם, אברהם נרגע כשהוא שומע את הדברים האלה של אלוהים, כשאלוהים הוציא אותו וממחיש לו את הדברים. לא רק מדבר, אלא ממחיש לו את הדברים ואומר, צא החוצה ותראה את הדברים במו עיניך, תראה למה אני מתכוון. והאמין באדוניי, אברהם, זה, זה, הוא, הוא מייצר אצלו סוג של רוגע, ואברהם נרגע. ויאמר אליו, אני אדוני אשר הוצאתיך מאור כשדים. הוא מזכיר לו את תחילת הדרך. אור כשדים זה, זה, זה המקום הראשון, זה המקום שבו נולד אברהם. הוא מזכיר לו את תחילת הדרך, והוא אומר, אני לא שכחתי אותך. אני הוצאתי אותך מאור כשדים, לתת לך את הארץ הזאת, לרשתה זאת אומרת, המסע הזה הוא לא סתם. אתה עומד לרשת את הארץ הזאת, ואני זוכר מאיפה התחלנו. אני זוכר מאיפה אתה התחלת. יש בזה משהו מאוד מרגיע. אברהם בכל זאת שואל, אדוני אלוהים, במה אדע כראשינה? איך, איך, איך אני אמור לדעת? אני באמת הייתי רוצה הייתי רוצה, ש, הייתי רוצה דברים קצת יותר מוחשיים. ואז קורה הדבר הבא, אלוהים מבקש מאברהם לקחת חיות, תכף אנחנו נקרא איזה חיות, ולוותר אותן. כמו שאמרתי קודם, ברית בין הבתרים. לוותר, זאת אומרת, לחתוך את החיות האלה לחתיכות. זה גם כנראה היה טקס שמקובל בתקופה ההיא. וברגע שעוברים בין החתיכות האלה, בין חתיכות החיות האלה, ברגע שעוברים, יש, אה, אה, יש אה, סוג, זה, זה טקס כזה, שבתוכו יש הבטחה מאוד גדולה. עכשיו אנחנו נרד רגע לפרטים. כחלי, אומר אלוהים, עגלה משולשת ועז משולשת ואייל משולש ותור וגוזל. יש לנו פה אה, חמישה סוגים של חיות, עגלה, עז, אייל, תור וגוזל. משולשת, משולשת, משולש, יש כאלה, יגידו, בני שלוש, בני שלוש, או יש כאלה שלושה חלקים, יש כל מיני פירושים, כרגע בעיניי זה פחות חשוב, החיות האלה מבוטרות, עז, עגלה ואייל, וגם תור וגוזל. והוא אומר לו ככה, קח את כל אלה ויוותר אותם בתווך, מוותר באמצע, וייתן איש ביטרו לקראת רעהו, ואת הציפור לא בתר. את התור, את הגוזל, הוא לא, הוא לא, הוא לא חותך, הוא לא מוותר. ואז בחלומו רואה אברהם את העיט, ציפור שהיא טורפת בדרך כלל נבלות של חיות, העיט יורד על הפגרים, ואברהם מגרש את העיט, וישב אותם אברהם. ויהיה השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, תוך כדי החלום הזה, אולי חלום בלהות אפילו, תחשבו, בחלום שיש בו חיות מבוטרות, וציפור, ועיט שיורד, יורד, ורוצה לאכול, בתוך כל הזוועה הזאת, בתוך החלום הדי מפחיד הזה, יש לומר, אימה גדולה, חשיכה גדולה, תראו, נופלת עליו, ובתוך כל הדבר הזה, ויאמר לאברהם. פה נאמרים מילים חשובות מאוד לעתיד של עם ישראל. ידוע תדע כי כגר יהיה זרעך בארץ לא להם. גר, אנחנו מדברים על זר. כשאנחנו אומרים גר, אנחנו מדברים על זרות. גרות, זרות. אלוהים אומר לאברהם שהזרע שה, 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 הה, שלו, הילדים שלו, יהיו גרים, יהיו זרים בארץ לא להם. יכול מאוד להיות פה שיש פה רמז לגרות, לעובדה שאנחנו היינו גרים בארץ מצרים, היינו זרים בארץ מצרים. ומספרים לנו שהילדים האלה הולכים לעבוד במשך 400 שנה במצרים ולעבוד קשה בעינויים 400 שנה. יש לנו פה, אברהם עכשיו שומע בחלומו, כן, הוא בתחילת הדרך, אין לו אף ילד, אבל הוא שומע שהצאצאים שלו הולכים במשך ארבעה דורות להיות גרים בארץ מצרים, לעבוד בארץ מצרים. אחרי כן, הם יצאו ברכוש גדול. גם זה, זאת אומרת, יש פה, יש פה נבואה, יש לו, אפשר להגיד, נבואה לעתיד, שהולכים להיות, להיות בו רגעים מאוד מאוד קשים, אבל יש גם נחמה. זאת אומרת, הם יצאו ברכוש גדול. כמו שאתה יצאת ממצרים ברכוש גדול אחרי הסיפור עם שרי, ככה גם אחרי ארבעה דורות יצאו ברכוש גדול. אתה, הוא אומר לאברהם, אל תדאג, מבחינתך האישית, אתה תבוא אל אבותיך בשלום ותיקבר בשיבה טובה. רק דור רביעים ישובו הנה לארץ ישראל, וזה יקרה רק כאשר יהיה שלם עוון האמורי. זאת אומרת, הם לא יוכלו לשוב הנה במשך תקופה מאוד ארוכה, היות שלא נשלם עוון האמורי. עכשיו, המילים האלה הן מילים קצת קשות, אני אנסה להסביר אותם, זה לא... זה פשוט, בוא נגיד, אחרי שאנחנו מבינים המילה, עוון, היא בדרך כלל מתקשרת לחטאים, אוקיי? עוונות, החטאים שלנו. זאת, האמורי זה הקבוצת עמים שנמצאים כאן. אומר אלוהים, רק ברגע שהחטאים של האמורי, של הקבוצות שגרות פה בארץ, יהיו מושלמים, שלמים, רק ברגע שהחטאים שלהם יושלמו, אותם אני אגרש ואתם תחזרו הנה. אחרי 400 שנה, אחרי ארבעה דורות. רק כאשר יהיה שלם עוון האמורי. ויהי השמש באה, ועלתה היה, והנה תנור אשם, ולפיד אש עבר בין הגזרים האלה. אנחנו, אני מזכירה לכם, אנחנו באמצע החלום, באמצע הטקס, באמצע הברית המוזרה הזאת. ביום ההוא כרת אדוני את אברהם ברית לאמור. לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת, תכף אני אראה במפה. ואת כל מי שיושב באזור הזה שאמרתי עכשיו, הכל יהיה שלך. מתי? כשישלם עוון האמורי, כשיושלמו חטאיהם של העמים האלה, קיני, כניזי, קדמוני, חיטי, פריזי, רפאים, אמורי, כנעני, גרגשי, יבוסי, כל השמות של העמים האלה שיושבים עכשיו באזור הזה, כל אלה לא יהיו כאן. אתה יותר נכון, הצאצאים שלך יחזרו הנה אחרי 400 שנה. הנהר מנהר מצרים ועד הנהר הגדול פרת, אנחנו, אנחנו יכולים לראות כאן, זה הנהר הגדול פרת, וזה הנהר הגדול במצרים. זאת אומרת, זאת כל הארץ המובטחת לעבורם. כן? עשיתי קצת יותר גדול ממה, ש, ממה שנאמר. אבל זה רק להמחשה, זאת הארץ המובטחת. מהנהר הגדול עד הנהר הגדול, תסתכל אברהם, את זה אני עומד להבטיח לך. ולדורות הבאים אחריך. אני אראה לכם עכשיו איזשהו סרטון עכשיו באתר שנקרא 929. יש שם הרבה סרטונים כאלה נחמדים, שעושים ככה סיכומים של כמה פרקים שלומדים, סיכומים במה שנקרא באנימציה, אתם תראו. מי שמכיר סרטונים כאלה, אז זה לא יהיה חדש לו, ומי שלא, אני חושבת שזה נחמד מאוד. עשרה דורות חלפו מאז נוח, ונראה שאלוהים מניח לבני האדם. יכול להיות שהוא פנה לכמה אנשים ואמר להם, לך מפה, לך לשם, למה אתה לא זז? נו, תלך. אתם כבר מבינים. באור כסדים, עיראק, גרה משפחתו הענפה של תרח. רואים את זה משמאל? זה איש די מיוחד. הוא שמע והלך. קוראים לו אברהם. את יכולה לתת לי זום עליו? תודה. ככה אנשים מדמיינים את אברהם בדרך כלל. אבל יכול מאוד להיות שהוא נראה יותר... יותר. אם תעקבו אחרי עלילותיו בכנען, תראו שמדובר בסוחר, לוחם, מצביא אפילו, והאיש הראשון ששמע את הקריאה. אבל אני מקדימה את עצמי. כן, זה כבר יותר טוב. אברהם היה בן 75, כששמע את קולו של אלוהים אומר לו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. מה שהוא לומר. אתם מבינים, לאחיו של אברהם, וכנראה גם לכל אנשי השבט מסביב, היו ילדים, לכולם, חוץ מלאברהם ולשרי, שהייתה הכרה. כשאלוהים ציווה על אברהם, לך לך, הוא הוסיף, ועשך לגוי גדול. אברהם ראה בזה את המזור לכאבו הגדול ביותר. אולי סוף סוף יהיו להם ילדים, יחד עם שרי, בני ביתו ורכושו, ויחד עם לוט, הבן של אחיו, הרן, שמת בפתאומיות, יצא אברהם לכנען והחל להפיץ את דבר שמו של אלוהים. כנען לא הייתה משחק ילדים עבור אברהם הארירי. בכנען ישבו עמים רבים שבוודאי לא האמינו באל אחד ויחיד. הבשורה שהביא אברהם הייתה מהפכנית עבורם, אל אחד. ולא רק זה, בארץ המובטחת היה רעב גדול, ואברהם לא קיבל הוראות אם ללכת ממנה להישאר בה, ומה מותר ומה אסור, אז יצר ההישרדות ניצח, ואברהם ירד למצרים. אחרי סצנה לא נעימה, שבה אברהם הציג את שרי כאחותו, ואלוהים היה צריך להתערב, הם חזרו מיד לכנען. אמנם עם רכוש גדול, אבל עדיין בלי ילדים משלהם. עם הנכסים הגיעה גם דאגה, וסכסוך בין אנשיו של אברהם לאלו של לוט גרם להם להיפרד. אברהם נתן ללוט לבחור היכן להתיישב, והוא עצמו המשיך לאזור אחר. הפרידה מהבן המאומץ הייתה בוודאי קשה לאברהם, שמיום ליום... ראה את סיכוייו לילדים משלו הולכים ופוחתים. קשה מבחן האמונה. הביטו בו וחישבו על עצמכם. אברהם כבר בעשור השמיני לחייו, בארץ חדשה, מפיץ רעיון חדש בקרב אנשים שאין לו איתם דבר. הוא על רכבת הרים רגשית בין אמונה יוקדת לבין ספק גדול, ואף שיש לו ראייה או רכוש, אין לו את הדבר שהוא רוצה יותר מכל. בן, לילה אחד, ברגע של משבר גדול, פנה אברהם לאלוהים. אמרת שזכרי יהיה גדול, אבל הנה אני זקן וערירי, ואין מי שיירש אותי. זעקתו של אברהם נגעה לאלוהים, והוא הורה לאברהם לקחת עגלה, עז ועיל, ולחצות אותם לשניים. לידם הניח תור וגוזל, ובטקס מרשים, לפיד אש עבר בין הבתרים, סמל לברית שכרת אלוהים עם אברהם. בלילה ההוא, הוא עוד לא זכה לבן שרצה כל כך. בשביל זה הוא יצטרך להמתין עד שיהיה בן מאה. ואתם? אתם תמתינו לפרק כ"א. אוקיי, okay. um, עד כאן הסרטון. אנחנו ממשיכים הלאה. רגע, אנחנו יוצאים מזה. אנחנו נפרדים כרגע להפסקה קלה, אנחנו ממשיכים עם הסיפורים של אברהם, ופעם סיפורים קצת יותר משפחתיים על מה קורה עם הנשים שלו בפרק ט"ז. תודה על ההקשבה, נתראה עוד מעט. שלום, חזרנו, אנחנו ממשיכים עם הסיפורים של אברהם והמשפחה של אברהם. היום אנחנו, מה שנקרא, נתכנס. בפרק, בחלק הנוכחי, אנחנו נתכנס לתוך, בפרק ט"ז, נתכנס לתוך המשפחה של אברהם ונראה מה קורה שם עם הנשים שלו. אנחנו בעצם עוברים, הרבה פעמים אנחנו, בסיפורים של אברהם אנחנו עוברים מסיפורים של, של עם, של קבוצה, כמו שאמרתי קודם, הבטחות גדולות. ארץ הגדולה, אז הרבה מאוד זרעים, ועם, ובריתות, וכולי וכולי, דברים גדולים שאברהם עושה. והרבה פעמים אנחנו גם יורדים, יורדים מה שנקרא, לרזולוציה של המשפחה, של מה קורה בתוך הבית, בתוך, בין בעל ואישה, בין, בין, בין ילדים עוד מעט יגיעו לאוויר העולם, ונראה מה קורה שם. הסיפור הזה באמת של פרק ט"ז הוא סיפור מאוד מאוד אישי, בעיניי גם יפה מאוד, ואנחנו מיד צוללים אליי, אליו. ושרי אשת אברהם לא ילדה לו. קודם כל זאת נקודת המוצא. שרי היא אישה עקרה. היא לא ילדה לו, היא לא העקרה היחידה בסיפורי בראשית. אתם אנחנו, אתם נמשיך הלאה, אוקיי? עם הפרקים, ככל שנמשיך הלאה, אנחנו נראה שיש עוד אימהות עקרות. דרך אגב, אנחנו, בטח אז לא ידעו שיש דבר כזה שיכול להיות שגם הגבר יכול להיות עקר. וכרגע מי שכתב את הסיפור הזה, שרי... אשת אברהם לא ילדה לו, מבחינתו היא ההכרה בסיפור. ובתוך המשפט הזה, ממש באותו פסוק, היא לא ילדה לו, אבל יש איזה סוג של תקווה בתוך הכאב הגדול הזה של משפחה ללא ילדים, ולה שפחה מצרית ושמה הגר. בתוך הכאב הגדול יש איזה מין תקווה. שפחה מצרית, שפחה מצרית משרתת, אוקיי? היא, היא לא מהקבוצה הזאת, היא ממצרים, יכול להיות שהיא מהרכוש הזה שאברהם יצא איתו ממצרים, והיא השפחה של, של שרי. עכשיו, שבה, בהבנה של שרי, תכף אנחנו גם נראה את זה, השפחה שלה היא הרכוש שלה. והיא אומרת לאברהם את המילים הבאות, ותאמר שרי אל אברהם, הננה עצרני אדוני מלדת. אני מבינה שאני עקרה. ואני גם מבינה שזה לא, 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 לא בכוחות שלי, זה מאלוהים, אוקיי? הדבר הזה הוא מאלוהים, משמיים. עצרני אדוני מלדה, בוא נעל שפחתי, אולי ייבנה ממנה. בוא אתה תשכב עם השפחה שלי והצאצא שיוולד, הוא, הוא, הוא יחשב שלי, היות והשפחה היא הרכוש שלי. אז אני אבנה ממנה. ניר, הילד הזה יהיה הילד שלנו, שלי ושלך. זה נשמע הגיוני בעיניו של אברהם. וישמע אברהם לכל שרי. מה שהיא מבקשת, הוא שומע בקולה. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה, מקץ אש, עשר שנים לשבט אברהם בארץ קניין, אנחנו זוכרים שהוא היה בן 75 כשהוא הגיע, עכשיו הוא בן 85, ותיתן אותה לאברהם, אישה לא... לאישה. היא נותנת לאיש שלה, לבעל שלה, לאברהם, היא נותנת לו את השפחה כדי שהיא תהיה לא לאישה. המערכת פה מתחילה, מה שנקרא, להסתבך. אנחנו עכשיו מתחילים אה, אה, בראש שלנו לדמיין מה... שלישייה, אוקיי? כרגע זה כבר לא זוג, זה כבר לא רק אברהם ושראי, זה לא הזוג הזה הערירי, שאין לו, אין, אין, אין ילדים כבר קרוב ל-85 שנה, כן? שניהם מבוגרים ללא ילדים. ובתוך כל, הזוגיות הזאת, עכשיו נכנסת צלע נוספת שקוראים לה הגר, אוקיי? שפחה מצרית, אנחנו גם יודעים את המעמד שלה. ואנחנו גם מבינים ששרה היא רואה בה רכוש שלה. ותיתן אותה לאברהם אישה לא לאישה. זאת אומרת, זה הכל מקובל על שניהם. גם אברהם מקובל עליו הרעיונות של שרה, וגם שרה ממש עושה את המהלך, היא גם יוזמת את המהלך הזה. זה לא איזושהי יוזמה של אברהם. זה יוזמה של שרה, וגם כתוב בסוף, בסוף החלק הזה, ותיתן אותה לאברהם אישה. שרה היא עושה את המהלך הזה. ויבוא אל הגר, הוא שוכב איתה, ותהר ותראה כי הרתה ותקל גבירתה בעיניה. פסוק מאוד מורכב, אוקיי? יש פה כמה וכמה דברים. אז קודם כל מקיימים יחסי מין, וכתוצאה מזה יש הריון, ותהר, אוקיי? הגר נכנסת להריון, שזה מאוד מחמיץ את הלב, אוקיי? כל כך הרבה שנים שריי מנסה להיכנס להריון, והגר... רק כתוב, ויבוא אליה, והיא כבר הרע, כן? איזה מהירות, איזה מהירות יחסית למה שקורה בין, בין הצמד הראשון לבין הצמד השני. וכשהגר נכנסת להיריון, ותראה כי הרה, היא רואה שהיא את ההיריון, וההיריון שלה כנראה גם נראה לעין, ותקל גברתה בעיניה. עכשיו, את המשפט הזה, את הצירוף הזה, ותקל גבירתה בעיניה, אפשר לפרש. מפה, מה שנקרא, ועד עד ההודעה החדשה, ואכן יש הרבה מאוד פירושים. מה זה ותיקל, גבירתה? הגברת, זאת אומרת שהיא שריי, היא עכשיו כבר לא כזאת מכובדת בעיניה של הגר. היא מקלה בראש אולי. היא, היא קצת אולי יותר מזלזלת בה. ומאוד יכול להיות שזה גם תחושת ערק של שריי. לא, לא בטוח שזה בדיוק מה שקרה שם. אנחנו לא יודעים פרטים, לא מספרים לנו מה, מה זה, זה ותיקל, מה, מה בדיוק קרה שם. עכשיו, אנחנו כן יכולים להעלות בדעתנו שמדובר על הרבה מאוד רגשות. זה לא דבר פשוט שהאיש שה שלך גם שוכב עם עוד אישה, למרות שזה היה מנהג מקובל, שגבר יכל להתחתן עם כמה וכמה נשים. אבל עדיין, אף אחד לא אומר שעבור האישה זה דבר פשוט, אוקיי? זה שזה היה מקובל, זה לא אומר שזה נכון. ובאמת, המנהג הזה, אני מאוד שמחה כבר לא... אה, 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 ברוב המקומות כבר אה, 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 פחות מקובל. ויש פה באמת מערכת יחסים מורכבת בין, ב, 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 בשלישייה הזאת שדיברתי עליה. ושריי מרגישה את הדברים, וחוזרת אל הבעל שלה, חוזרת אל האיש שהיא מכירה כבר הרבה מאוד שנים, ואומרת לו, חנסי עליך, אני כועסת עליך, אני, אני, משהו בהתנהלות שלך אה, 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 לא מקובל עליי. עכשיו, מה, מה, מה עשה אברהם? אני מסתכלת פה לפסוקים ואני מחפשת מה, מה, במה היא בדיוק מאשימה אותו. הגר כתוב, כבר לא מכבדת אותה כל כך יכול להיות, אבל במה השם אברהם, או אברהם יש לקרוא לו, בלי ההג בינתיים. ותאמר שרי אל אברהם, חמסי עליך, אני כועסת עליך, משהו שאתה עשית, או, או, או דרך, הדרך שבה אתה מתנהל, משהו פה לא, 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 מקובל, לא מקובל עליי. והיא אומרת לו, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, אני, אני נתתי לך, זה היה רעיון שלי, אני נתתי לך את הגר לחיק שלך, אוקיי? ותראה כי הרת ואקל בעיניה. ומיד היא מרגישה שהיא לא רק בהיריון, אוקיי? היא גם uh, מזלזלת בי. היא מיד עושה את, את, את הדבר הבא, היא שפוט אדוני בני וביניך. מאוד יכול להיות שהגר כיבדה לאיזשהו... לאיזושהי תגובה אולי מצד אברהם שלא הגיע. כי הוא יכול לדמיין, וזה אני חושבת מה שיפה בסיפור הזה, בתוך משפטים מאוד קצרים, בלי הרבה פרטים, אנחנו יכולים לדמיין, רק לנסות לדמיין, איזה דברים אה, קורים בתוך, אה, בתוך המשפחה הזאת. והיא כועסת עליו, והיא אומרת לו, ישפוט אדוני בני ובנך. זאת אומרת, אה, אני, אני הייתי רוצה פה אפילו אה, אה, התערבות נוספת. אני רוצה שמישהו אחר יבוא, אולי יאיר פה את, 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 את העניינים, משהו לא, לא נכון קורה פה. אני, הכוונות שלי, שלי היו טובים, ותראה לאיזה מצב הגעתי. ויאמר אברהם אל שרי, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. אברהם פה לא פותר את הבעיה. הוא אומר לה, את יודעת מה, שרי? תעשי לה מה שאת רוצה. קחי, עשי מה שאת רוצה. עוד פעם, תחליטי את. את החלטת להביא אותה, את החלטת על הרעיון. תחליטי עכשיו גם מה את רוצה לעשות עם הבעיה הזאת החדשה שנוצרה. יש פה משהו בהתנהלות של אברהם, וכמובן יש הרבה דרכים לראות את זה, מהרבה מאוד מקומות, משהו שהוא נמנע מלהחליט החלטה. כלומר, עשי לה הטוב בעינייך, ותענה השרה, זאת אומרת, היא מחזירה לה יכול מאוד להיות בעינויים, היא מחזירה להגר, ותברח מפניה. הגר בורחת, היא לא מסוגלת לחיות יותר בתוך המשפחה הספציפית הזאת, והיא בורחת. אנחנו לא יודעים מה שרה עשתה לה, כתוב טעניה, כנראה קרו שם דברים קשים. אנחנו גם לא יודעים מה זה ותקל גבירתה, ואנחנו לא באמת יודעים מה פרטי הפרטים. אנחנו רק יודעים שהמתח בתוך המשפחה הזו, הזו היה כל כך גדול, שתי הנשים כבר נפרדות, אוקיי? הן כבר לא יישארו יחד באותה משפחה, זה קצת מזכיר לי את אברהם ולוט, הם נפרדים, שתי הנשים מחליטות להיפרד זו מזו, ואברהם... כרגע לא מחליט, כרגע לא אומר דבר. Uh, הרבה מאוד אומנים ציירו את, את, את הסצנה הזאת. זו סצנה מאוד קשה. אנחנו מדברים על אישה בהיריון, לבד, שעכשיו מגורשת מהמקום התומך, uh, הרבה יותר תומך ממה שמחכה בחוץ, כן? למרות שהחיים בתוך החמולה הזאת, בתוך המשפחה הזאת היו קשים, אבל מי יודע מה קורה בחוץ, אוקיי? כן? תסתכלו בבקשה על הדרך של רובנס. אחד הציירים הגדולים לתאר את הסצנה הזאת, את הסיטואציה הזאת, אוקיי? עומד פה אברהם, שרה יש לה הרבה מאוד נוכחות בתמונה הזאת, גם להגר, שתי נשים פה מנהלות ביניהן מה שנקרא ריב בעיניים, אפשר לראות אותן מביטות זו בזו. ואברהם עובד, עומד מאחור. Uh, אני לא יודעת בדיוק לאן הוא מסתכל, אם אנחנו נראה את העיניים שלו, יכול להיות שהוא מסתכל על דברים אולי גדולים, שאנחנו לא בדיוק יודעים בדיוק על מה. אבל הסצנה פה מתרחשת בתוך הבית שלו. שתי נשים, ואחת מהן הרס, זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות שהגר בשמלה האדומה היא בהיריון מאוד מתקדם, והיא אה, אה, מה שנקרא בדרך החוצה. יש פה אפילו כלב מתוך הבית שמסתכל עליה. והשיניים שלו קצת חשופות, ובסור, יש, יש פה הרבה פרטים להסתכל עליהם, אין לנו כל כך הרבה זמן, אפשר היה לדבר על הציור הזה ועל היצירה הזאת הרבה מאוד, אבל באמת שיש פה הרבה מאוד רגשות, בעיקר במבטים, אה, אה, בתנועות ידיים, שימו לב, בתנועת ידיים של שרה, הגירוש הזה, והתנועת ידיים של הגר, שהידיים שלה קצת יותר נמוכות, היא קצת יותר מרכינה את הראש. אפשר הרבה מאוד לדבר ולדמיין מה באמת קרה במשפחה הזאת. הגר מגורשת למדבר, וימצאיה מלאך אדוני על עין המים, זאת אומרת, היא הגיעה למצ... למקום שיש בו מים, ויאמר ויומ... הגר, ויומר... הגר, הוא קורא לה, הגר, שפחת שרי, אין מזה בת, ואנה תלכי? שואל אותה שאלות רטוריות. עכשיו, למה אני אומרת רטוריות? כי זה מלאך אדוני, אוקיי? זה שליח שנשלח על ידי אלוהים. אז אתה שואל שאלות, אתה כביכול אמור לדעת מה, מה קורה פה בכל הסיטואציות, אבל אנחנו מכירים הרבה פעמים ששואלים שאלות רטוריות, גם אלוהים שואל, שואל שאלות רטוריות, למשל את אדם, שהוא שואל אותו אייכה בסיפור הראשון בגן עדן, שואל גם את קין, אי אבל אחיך, אתה יודע שאבל נרצח והדם שלו על האדמה, אתה יודע, אבל אתה בכל זאת, ואני תמיד אוהבת לראות בשאלות האלה מהן הזדמנות לשיח. בואי, תספרי לי מה קרה, אין איזה בת, בואי תספרי לי מה עבר עלייך, מה קרה לך, לאן, מה התוכניות שלך, לאן בדיוק את הולכת, אנה תלכי. ואז היא מספרת לו ואומרת לו את הדבר הכי כואב, מפני שרי גבירתי אנוכי בורחת. אני בורחת מהגבירה שהיא עדיין רואה בגבירה, שזה הכינויים פה. אפשר בכלל לעשות שיעור שלם רק על הכינויים, מתי קוראים לה שפחה, מתי קוראים לה גבירה, ומתי קוראים לה הגר, ומתי קוראים לה בשם שלה. הכינוי הזה שהיא אומרת, מפני שרי גבירתי, אנוכי בורחת, אני, אני בורחת מפני האדונית שלי. ויאמר למלאך אדוניי, שובי אל גבירתך, אי אפשר לברוח, את לא יכולה לברוח מהגבירה שלך. חזרי הביתה והתעני תחת ידיה, זאת אומרת, יש פה איזה משהו מאוד קשה, בגלל זה אני גם... כתבתי בכותרת, למה? למה מלאך אלוהים מחזיר אותה למשפחה המתעללת הזאת? למה לחזור חזרה להתענות? מה זה, מה מה אנחנו אולי היינו עושים, אני שואלת, מה אנחנו היינו עושים במצב כזה, עד שכבר ברחנו מהתופת הזו, או ממצבים קשים, אז המלאך פה מבקש לחזור על המצב הקשה הזה? בכלל, נשים ש... שבורחות, נשים שנמצאות במצוקה, נשים, נשים שנאלצות לצאת ממ... מ�... מ�... מבתים קשים, ממשפחות קשות, יש... יש הרבה כמובן מה לומר. הצלמת המאוד מפורסמת, דורותיה לנג, צעירה, צילמה סליחה, בארצות הברית בשנות 36 ימים קשים של שפל כלכלי, צילמה את הצילום המפורסם הזה וקראה לו אם נודדת. <אנ> במקרה הזה כמובן יש גם שני ילדים, אוקיי? שני ילדים שהפנים שלהם לא נראים, רק האם המודאגת מאוד נראית, אבל אני גם יכולה לדמיין את הגר שחושבת, כאישה בהיריון, לאן היא תלד עכשיו? מה היא בדיוק תעשה? מה, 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 איך, איך, איך היא תסתדר אם היא, היא לבד, אבל היא גם אוטוטו הולכת להיות אם, אם חד הורית. היא ברחה מהבית, מה, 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 מה מהמשפחה התומכת אה, אה, בחלקה. אומר לה המלאך, הר... מלאך אדוני, סליחה, הרבה הרבה את זרעך ולא ייספר מרוב. זה מזכיר לנו קצת את ההבטחות לאברהם. יהיו לך הרבה מאוד ילדים וצאצאים, אוקיי? אי אפשר יהיה לספור אותם. הנך הרה ויולדת בן, הוא מספר לה את כל העתיד, הוא אומר לה, אל דאגה. חזרי הביתה, אבל היא תהיה לזה, יש לזה איזושהי, יש לזה תמורה, אוקיי? את אמנם תעברי עינויים, יתעני תחת ידיה, אבל יוולד לך בן וקראת שמו ישמעאל, כי שמע אדוני אל עונייך. זאת אומרת, אפילו המדרש שם, אפילו השם של הילד שלך יבוא ממקום ששומעים אותך, שרואים אותך. את לא לגמרי שקופה. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כלבו ועל פני כל אחיו ישכון. הולך להיוולד לך ילד שהוא שיד... יעשה כל כך הרבה דברים, הידיים שלו יהיו בכל, זאת אומרת, זה, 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 זה סוג של ברכה. אנחנו היום, כשאומרים פרא אדם, אנחנו אולי מתכוונים אפילו לקלל מישהו, או להגיד עליו משהו שלילי. מה זה, זה ילד, זה, זה פרא אדם, זה לא ילד, זה פרא. אבל דווקא כאן, בסיפור שלנו, פרא אדם זאת ברכה. ידו בכל ויד כלבו, זאת אומרת, הפראיות שבו, התזזיתיות הה, שבו, החוסר הקשבה שלו אולי, גורמת לו לגעת בכל כך הרבה דברים. ותקרא, סליחה, הוא אמר, ועל, ועל פני כל אחיו ישכון, זאת אומרת שיש לו הרבה מקום בין האחים שלו. ותקרא השם אדוני הדובר אליה עתה אל רועי, כי אמרה הלא גם ראיתי אחרי רועי, והיא קוראת למקום הזה בשם. כי בהחלט קרה שם דבר מאוד חשוב, מה שנקרא, ניתנה לתקווה לעתיד טוב יותר. לגבי הפרשנויות, לגבי הצמד, המילים, פרא אדם, הרבה פעמים בבחינת הבגרות, ובכלל בחיים, לכל דבר יש פרשנויות שונות. זאת אומרת, זה תלוי את מי שואלים. במקרה הזה שאני רוצה שנראה עכשיו, יש לנו כאן פרשנים מסורתיים. הרבה פעמים אנחנו יכולים להיתקל בהם ככה לאורך הדרך, אנחנו מכירים את המפורסמים שבהם, וגם פה יש את רבי יוחנן שאומר... שהמילה פרא אדם, הכוונה, הכל גדלין בישוב והוא גדל במדבר. זאת אומרת, הוא הופך להיות, הישמעאלים באמת אחר כך הפכו להיות עם המדבר, אנחנו נתקלים בהם לאורך הדרך שלנו. אה, אה, ואומר רבי יוחנן, זאת הכוונה בפרא אדם, שהוא לא יגדל בישוב כמו, כמונו, אלא גדל במדבר. ריש לקיש אמר שפרא אדם, הכל בוזזין ממון, הוא בוזז נפשות. זאת אומרת, אנשים שרגילים לבזוז כסף, הוא במקרה שלו אפילו מחמיר, הוא פרא אדם, הוא לא רק מסתפק בלבזוז את הממון, הוא בוזז נפשות. זאת אומרת, הוא רוצח. והוא באמת מתייחסים אליו אה, כאל אדם שלילי, אל הישמעאל הזה. פרא אדם הוא שלילי, הוא בוזז נפשות, הוא גדל במדבר. ויש מי שיגיד, ידו בכל ויד כלבו, כלומר כלבו. ידו ויד כלבו שוות. מה שכלבו אוכל נבלות, גם הוא אוכל נבלות. זאת אומרת, משווים אותו, המילה כלבו, הכוונה לכלב שאוכל נבלות, ומשווים את ישמעאל לכלב שאוכל נבלות. זאת אומרת שחכמינו, זיכרונם לברכה, רואים בישמעאל איש שלילי. למרות שבתוך הפרק שקראנו עכשיו הוא דווקא אישיות חיובית, וזאת ברכה להגר. אני מאוד מאוד מודה לכם על ההקשבה, אנחנו סיימנו עכשיו לקרוא את הסיפור הקטן הזה, דרך אגב יש גירוש נוסף של האישה הזאת הגר בהמשך, אבל כך מתחיל, מה שנקרא, נחשפנו לטיפה טיפה לתוך המשפחה, לתוך, פתחנו טיפה את האוהל וראינו מה קורה בתוך האוהל הקטן שאברהם חוזר אליו כל ערב. תודה רבה לכם ובהצלחה בבגרות.